אז מה זה דרך? דרך זה מקום שכבר דרכו בו. בישראל יש לנו 5 דרכים מקראיות עתיקות שמשמשות חלקן אפילו היום. הדרך הראשונה זה דרך המלך. דרך המלך נמצאת בעבר המזרחי של הירדן, היא מתחילה מצפון דמשק ומגיעה עד מפרץ אילת, והמטרה שלה היה בעיקר להעביר סחורה ואמצעים צבאיים. היא מוזכרת בתקופת המקרא בספר במדבר בפרק כ', שרשום שם שבני ישראל פונים למלך אדום ואומרים לו דרך המלך נלך. דרך הים. דרך הים זה הדרך השנייה מבין החמישה, שהיא עוברת דרך קו החוף, ממצרים מטפסת לכיוון עזה, עוברת לתל אביב, ממשיכה לחיפה ומסיימת במסופוטמיה בצפון, והיא שימשה כמעבר בינלאומי בין מדינות, בין ממלכות, בתקופת המקרא, והיא מוזכרת לראשונה עוד בספר ישעיהו. דרך האבות. היא קצת שונה מאחרות, כי היום אנחנו כבר לא הולכים דרך הדרך הזאת. זה דרך ששימשה את תקופת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, הרבה מהסיפורים קרו במקום הזה. זה נמצא באזור הרי יהודה ושומרון, כל האזור של שכם, חברון, ירושלים, הרבה מהסיפורים של האבות קרו שם, והיום אנחנו משמשים את זה כמשהו אחר שנקרא כף פרשת המים. טוב, אז הסרטון יצא קצת ארוך מדי, אז אם מעניין אתכם לשמוע את ההמשך, מוזמנים להיכנס לפרופיל ולשמוע על 2 דרכים המקראיות הנוספות